קצינה ורצון תעתרם בעזרת השם. דבר קצר לחיזוק של כולנו בעזרת השם בזמן אמירת הסליחות, בזמן הזה של חודש אלול, שבו אנחנו זוכרים כל אחד ואחד מאיתנו להתקרב לקדוש ברוך הוא ולהתחזק בעבודת השם וביראת שמיים, כמו שכתוב, ואשר לא צדה והאלוהים מינה לידו ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה. אז רבותינו אומרים סופי תיבות ינה לידו ושמתי לך, זה סופי תיבות אלול, שהקדוש ברוך הוא באלול נותן לך ממש זמן של עיר מקלט. בספרי החסידות כתוב שחודש אלול הקדוש ברוך הוא נמצא בשדה, המלך בשדה, ואתה יכול לתפוס אותו כמה שאתה רוצה ואיך שאתה רוצה, בכל זמן ובכל מציאות. זה זמן מאוד מאוד גבוה שיהודי יכול ממש להתקרב לבורא עולם. כתוב בספר עמוס בסוף, יש פסוק שכתוב, והנה ימים באים נאום השם אלוקים, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם לשמוע את דבר השם. ורבותינו אומרים, מה הכוונה? זה הפסוק הזה, הוא מדבר על אחרית הימים, על הזמן הזה, שזה ממש הזמן האחרון לפני ביאת המשיח. אנחנו נמצאים בדור האחרון, בגאולה האחרונה, שכבר קלו כל הקיצים, וכבר אנחנו רואים את כל הסימנים, ממש כל הסימנים באים ומתקיימים, ומשנה לשנה לא רק שהסימנים מתקיימים, אלא גם הם מתעבים. כמו שכתוב, פני הדור כפני הכלב, בת קמה באימה, קלה בחמותה, חוכמת חכמים תסרח, יראי חטא ימאסו, פרוטה תחסר מן הכיס, הגפן ייתן פריו והיין ביוקר, היוקר יאמיר. הכל אתה רואה ממש, מי שמתבונן בכל הסימנים של חז"ל, אנחנו רואים מוריי ורבותיי שהכל בא לידי קיום. אבל בכל אופן הקדוש ברוך הוא לא משליך אותנו ולא משאיר אותנו ככה עם המצב הזה של העולם. הפוך, הסימן האחרון הגדול ביותר של הגאולה, שהקדוש ברוך הוא יביא לנו את המשיח של אחרית הימים של עקבתא דמשיחא, זה ואין לנו להישען אלא, אין לו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. כל יהודי מרגיש את זה היום בחוש. אנשים שיש להם כסף, אנשים שאין להם כסף, אנשים שהם בריאים, אנשים אין ביטחון בשום דבר, לא בממון ולא בכוח ולא בחיל ולא בשום דבר. אנחנו רואים את זה ממש שאין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. ולכן כתוב עוד פסוק מוריי ורבותיי, שכתוב אותו בתהילים, פנה אל תפילת הערער ולא בזה את תפילתם. תכתב זאת לדור אחרון ועם נברא יהלליה. מה זה פנה אל תפילת הערער? אומרים חכמי החסידות, ערער, אם אתה הופך את האותיות, מה יוצא לך? רע רע. שאפילו שבדור האחרון חס ושלום עם ישראל ילכו בדרך רעה, לא בדרך טובה, בדרך שמכעיסה את הקדוש ברוך הוא. שבדורות הקודמים הקדוש ברוך הוא העניש אותם קשה על דברים כאלו. אבל כיוון שנמצאים בדור האחרון ובהסתר פנים קשה, אומר לנו דוד המלך, פנה אל תפילת הערער, הקדוש ברוך הוא פונה לתפילה שלנו, ולא בזה את תפילתם. הקדוש ברוך הוא לא מבזה את התפילה שלנו. הקדוש ברוך הוא חפץ בתפילה שלנו. יהודי אסור לו להתייאש ולהגיד חס ושלום אני רחוק מהשם. וגם הרבנים בדור שלנו אסור להם להתייאש מאף יהודי. הם צריכים לקרב כל יהודי ולחזק כל יהודי וללמד תורה כל יהודי. שהתורה זה כמו סוג של מפתח שפותח כל טבע, כל שער, כל דבר הוא פותח ונכנסת התורה בלב של כל עם ישראל. כששואלים יהודי, מה זה יהודי? מורנו ורבנו כותב בספר שלו, בשפחי כמים ליבך, אחד הספרים הקדושים שיש בדור הזה, שהרב שליטה כתב אותו בזמן לא פשוט, בשובבים לפני 3 שנים, כשהיה זמן של קורונה וכל העולם היה בהסגר, והצדיקים לוקחים על עצמם בזמנים האלו את הצער של עם ישראל, והרב שליטה היה יושב בתקופות האלו על הקרקע, ככה סיפר, מי שזוכר פה בלוס אנג'לס סיפר את זה לפני 1 או 2 שהיה יושב ממש על הרצפה, והיה בוכה דמעות על עם ישראל ועל המצב של עם ישראל, וכך כתב את הספר הזה שהוא כולו מלא וגדוש, בדברי חוכמה, בדברי יראה, בתשובה, בעצות לתשובה. מי שירצה אני אתן לו את הספר הזה במתנה, יבוא אליי בסוף הסליחות, יש לנו גם לחלוקה את הספר הזה, רק שיבטיח לי שהוא יקרא בו, אני אתן לו במתנה ויקרא בספר הזה ויראה כמה הוא יתחזק ביראת שמיים, כמה הוא יתחזק בקדושה. אז מורנו פה הרב כותב, כשאתה בודק יהודי, אתה שואל אותו מה זה יהודי, מה עונה לך יהודי? יהודי זה אדם שמקיים תרי"ג מצוות, זה יהודי. יהודי זה אדם שמניח תפילין, זה יהודי. יהודי זה אדם ששומר שבת. אומר מורנו הרב שליטה, לא, מה פתאום? בשום פנים ואופן, לא חייב שזה דווקא יהודי. מורנו הרב שליטה כותב פה יסוד אחר. מה זה יהודי?
כשעם ישראל היו בארץ מצרים, אומרנו הרב שקור, אומר קודם כל דבר שאנחנו צריכים לדעת אותו, שלכל יהודי יש נשמה, והנשמה הזאת עוטפת אותה סוג של קליפה מסוימת. שמה זה הקליפה הזאת? הקליפה הזאת שעוטפת כל אחד ואחד מאיתנו, יש לו קליפה על הנשמה שהיא עוטפת אותה הנשמה. הנשמה היא רוחנית מאוד, היא גבוהה מאוד, היא קדושה מאוד, אבל יש קליפה שעוטפת אותה. ומה זה הקליפה הזאת? הקליפה הזאת זה קליפה של עצבות, של ייאוש, שאני לא טוב, שאני מרוחק מהשם, שאני לא יכול להתקרב להשם, שאני לא מספיק עובד את השם. זה קליפה של חוסר אמונה, של חוסר ביטחון, של ייאוש, של חוסר תקווה. זה קליפה שעוטפת כל אחד ואחד מאיתנו. ומי מביא לנו את הקליפה הזאת? זה היצר הרע. הוא רוצה תמיד שיהיה לך את הקליפה הזאת מסביב לנשמה, שלא תתקרב להשם, שלא תתחזק באמונה, שלא תעבוד את השם יתברך, שלא תעשה כלום, תלך ככה, תלך ותתייאש מעצמך ותהיה בייאוש ובעצבות כל החיים שלך. זה הקליפה. אם אנחנו רואים בארץ מצרים, עם ישראל היו, כתוב שהמצרים העבידו אותנו בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. העבידו אותנו בפרך. פרך זה עבודה מאוד מאוד קשה, שביזו אותנו גם בעבודה הזאת. מה כתוב במצרים? מה עשו עם ישראל כשהעבידו אותם המצרים? כתוב ויצעקו אל השם בצר להם, ויזעקו אל השם ותעל שוועתם אל האלוהים. הקדוש ברוך הוא שמע את הצעקה שלהם. באותם רגעים שיהודי, כשיש לו קושי, כשיש לו התמודדות, כשיש לו ניסיונות, אם זה בפרנסה, אם זה בזוגיות, אם זה ברוחניות, אם זה עם עצמו, עם הנפש שלו, שהנפש שלו מתוסבכת, מבולבלת, הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו, הוא לא יודע לאן לפנות, הוא לא יודע לאן ללכת. מוריי ורבותיי, זה בדיוק מה שקרה לנו בארץ מצרים. היצר הרע, מה רוצה שבזמנים האלו אתה תעשה? אתה תתייאש. זהו, אתה תתייאש. אתה תגיד, אני לא ראוי, אין לי תקווה, אני מתייאש, אין לי אחרית, אני כבר לא יכול לחזור בתשובה לעולם. זה היצר הרע רוצה לעשות לך. לתת לך את ההרגשה שאתה כבר זהו, אתה מה שנקרא מקרה אבוד כלפי השם. לא, אחי היקר. אתה בא לסליחות, אתה צועק חטאנו לפניך, אתה צועק עננו, אתה צועק רחמון היתקרן כי עמד אברהם רחימה, אתה צועק כי אל מלך יושב על כיסא רחמים, אתה אומר יג מידות ויעבור השם על פניו ויקרא, השם אל רחום וחנון. אומרים רבותינו, הגמרא אומרת, מה זה השם? אומרת הגמרא, למה כתוב פעמיים השם? תגיד השם אל רחום וחנון, לא צריך להגיד השם. אומרת הגמרא, אני השם לפני שחטאת, ואני השם גם אחרי שחטאת. גם אחרי שחטאת אני מרחם עליך. אני השם לפני שחטאת, אני מונע ממך לחטוא. אני עוזר לך שלא תחטא, אבל גם אם נפלת, אני השם, אני מידת הרחמים, אני אעזור לך. אני אל, אני רחום, אני חנון, אני ערך אפיים, אני רב חסד. גם אחרי שחטאת, רק תערער טיפה בתשובה. תבוא לבית המדרש, ואסור ליהודי להתייאש בשום פנים ואופן. גם אם המצב שלו הכי קשה שבעולם. אסור, אני אומר את זה לעצמי, כן? אסור ליהודי להתייאש. יש סיפור שמורנו ורבנו מספר אותו. הוא מביא את זה על היסוד. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר בן שמי בן קיש, איש ימיני. מה זה איש יהודי היה בשושן הבירה? מרדכי היה יהודי? מרדכי היה גדול הסנהדרין, היה גדול הדור, היה ראש הסנהדרין, ככה אתה קורא לו יהודי? אומר מורנו הרב, כן, כי בשושן הבירה עם ישראל היה בשפל, בתחתית, בשיא של התאוות, בשיא של הצרות, בשיא של הגזרות. כל הבעיות, כמו שאנחנו רואים היום, זה בדיוק כמו שקרה כשעם ישראל היו בגלות, בין בית ראשון לבית שני, כשהיו בשושן, כשגזר עלינו המן את כל הגזרות, ככה היה. מורנו הרב אומר, באותם רגעים מרדכי לא עכשיו התגלם בתור יהודי בזה שהוא מניח רש"י ורבנו תם, או שהוא שומר שבת כהלכתה, או שהוא שומר כיפור כהלכתו, אלא שהוא מתחזק באמונה בהשם יתברך. איש יהודי היה בשושן הבירה, היה יהודי פשוט, מתהלך כיהודי פשוט. עם כל המצב הזה שנמצא בשושן, הוא מתהלך בתור יהודי פשוט. ומורנו ורבנו מביא סיפור על איזה אחד יהודי שהיה אחד אהוב מאוד מאוד על המלך. מאוד מאוד אהוב על המלך. זה אולי סיפור שהיה בספרד, אני לא זוכר איפה זה, על איזה מקום שהרב מספר את הסיפור הזה, אבל מאוד מאוד היה אהוב על המלך. והמלך היה מקרב אותו כל הזמן אליו, והוא אוכל על שולחנו של המלך, ואפילו נתן לו את הטבעת שלו המלך. ברוב שהיה אוהב אותו, את אותו יהודי, הוא היה הגון וטוב למלך, וחביב מאוד מאוד על המלך, והיה לו חן, והמלך אפילו היה מספר לו את הסודות שלו. היה מאוד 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 קרוב למלכות, והמלך לקח אותו בתור אהוב שלו הגדול ביותר. ויום אחד העלילו על אותו יהודי איזה עלילה,
והמלך גמר בדעתו להרוג את אותו יהודי. הוא גמר בדעתו להרוג את אותו יהודי. זהו, הוא גמר בדעתו. אחרי שהמלך הרים אותו למדרגה הכי גבוהה. כשאותו יהודי בלילה לפני כן, ישב עם עצמו, הוא הבין, הוא היה חכם, הוא הבין שהוא הגיע אצל המלכות למקום הכי גבוה שיכול להיות, שכבר המלך הוריד את הטבעת שלו. זה היה היום שהמלך הוריד את הטבעת שלו מהאצבע ונתן אותה לאותה יהודי. באותו רגע שהוא הגיע הביתה עם הטבעת של המלך, מה עשה אותו יהודי? הוא אמר, הגעתי לשיא שלה למעלה, אני בטופ. מה עשה? הוא הוריד את הטבעת מהאצבע, שם אותה על השולחן וברח. הלך, לקח איזה רפסודה, גלה למקום אחר. הלך לאיזה מקום שלא נודע. בלי כסף, בלי אשתו והילדים, רק עם הבגדים שעליו, לקח רפסודה והפליג מעבר לים. באותו יום העלו לו עלילה עליו במלכות, המלך גמר בדעתו להרוג אותו, הגיע לבית שלו, פתח את הדלת, הוא רואה בית ריק, אין אף אחד, אבל מה הטבעת שלו של המלך נמצאת על השולחן. הוא לא הבין מה זה. המלך גמר רק בדעתו. הוא לא סיפר את זה אפילו לקרובים שלו. הוא רק בדעתו אמר אני הורג אותו. הוא פשוט לקח שתי שומרים, אפילו הוא לא אמר להם מה הולך לעשות. אבל לילה לפני כן היהודי הבין, הגעתי לטופ, אני בורח. כי אחרי הטופ אין כבר לאן להגיע. אתה רק תרד, אתה רק תיפול. לכן אני בורח. הוא הגיע למקום שלא ידע מה לעשות, הוא לא ידע איך לעבוד, הוא לא ידע איך להתפרנס, לא ידע מה לעשות. מה הוא עשה? הוא הגיע לאיזו אישה פשוטה, וביקש ממנה שתכין לה לאכול, והוא יעבוד אצלה, והיא הסכימה לתת לו לאכול. כל יום הייתה מביאה לו צלחת מרק עם כמה תפוחי אדמה, וחתיכת לחם יבש, וזה מה שהיה עושה, ועובד אצלה, ואוכל לחם ויושן על הרצפה. היא הסכימה, זה מקום שהוא לא יודע איפה הוא. עד שיום אחד, אחרי כמה חודשים, שהוא אוכל ועובד, אוכל לחם יבש, שותה איזה, מתפלל לקדוש ברוך הוא שירחם עליו, הוא רואה בתוך הצלחת של המרק, עובד עבודה בזויה, הוא רואה בתוך הצלחת של המרק, לטאה, שרץ, לטאה, דבר הכי מאוס והכי מגעיל שיכול להיות בעולם. בן אדם לא יכול לסבול דבר כזה. הוא אמר, הגעתי לשפל הגדול, מהשיא של קרוב למלכות, והמלך הוריד את הטבעת ונתן לי, והעשיר, ועבדים, ושפחות, הכל היה לו. הגעתי למצב שאני לבד, ועובד עבודה בזויה, והגעתי גם אוכל לאכול מרק פשוט עם תפוחי אדמה, אני לא יכול? אמר, זה השיא, זהו, נגמר. הוא גמר בדעתו לחזור ולעבוד לחזור למלך, לחזור לעיר שלו, ומה שיהיה, יהיה. לא עבר כמה שעות, ובאו למלך ואמרו לו, אותו יהודי שלפני כמה חודשים ברח, אותו שר שהיית אוהב אותו, אתה יודע לך, כל מה שאמרו לך עליו, זה היה סתם עלילות שווא, זה כל היה שקר וחזב, הכל לא היה אמיתי. והמלך אמר, אני יודע, וגילה, ובדק, וראה שהכל שקר, ואמר, אם אני רואה אותו, עכשיו אני אחבק אותו וינשק אותו. לא עברו כמה ימים, פתאום הוא רואה אותו בעיר. לקח אותו המלך וחיבק אותו ונישק אותו, וקירב אותו חזרה למלכות והגביע אותו למעלה מכל השרים. אבל שאל אותו שאלה, אמר לו, איך ידעת את כל זה? אמר לו, תדע לך, אצל יהודי, אין דבר כזה להגיע עד למעלה. תמיד תרגיש שאתה באמצע שיש לך עוד מה לעלות, עוד מה להשתפר, עוד מה להיות יותר טוב. כיוון שהרגשתי שהגעתי לטופ, הבנתי שאני רק הולך לרדת. ואצל יהודי, אין דבר כזה לרדת עד למטה. אין דבר כזה. אם אתה הרגשת שאתה למטה בתחתית, תדע לך, אתה במקום שאתה עכשיו לפני העלייה. וזה מה שאומרת הגמרא. לפני גאון, שבר. לפני שבר, גאון. לפני שיש לך הצלחה גדולה, תדע לך, באים לך ניסיונות, אל תפחד. קח אותם באהבה, קח אותם באמונה. תדע לך שלפני הדבר הגדול שהולך להגיע אליך, הקדוש ברוך הוא מנסה אותך בניסיונות של אמונה, ואם אתה תעמוד בהם חזק ואיתן, אתה עולה. ולפני שהקדוש ברוך הוא רוצה להוריד אותך, אז מה הוא עושה? נותן לך גאות, אתה המצליח הגדול, אתה המשפיע הגדול, אתה העשיר הגדול, לא חסר לך כלום, אתה יושב על מידין, על קתדרה של זהב, אתה ואתה ואתה. לכן אף פעם ליהודי אסור להרגיש שהגעתי לטופ, ועל מי מנוחות ינהלני, והכל טוב אצלי. כמו שאומרים העולם היום, אתה שואל אותו מה קורה, מה איתך אחי יקר? עוד, איך אומרים? עוד טיפה ואני משתגע, או כל מיני כאלו, כל מיני מילים, כל מיני סיסמאות, לא צדיק. טוב, מורנו ורבנו תמיד אומר, תגיד טוב, ובעזרת השם יהיה יותר טוב. זה היסוד של יהודה. כמו שכתוב שיוותר ותלד את יהודה, ותאמר הפעם מודה את השם. זהו, מספיק. מה אומרת כתוב? ותעצור מלדת. בן אדם אסור לו להגיד טוב מאוד מאוד. תגיד טוב, ברוך השם. אבל הקדוש ברוך הוא יעשה שיהיה יותר טוב. וככה אתה הולך באמונה, בביטחון, והשם יתברך משפיע עליך. סליחות,
מה המהות של הסליחות? זה לחזק אותנו, לקרב אותנו, לא לתת לנו להתייאש, להבין שאנחנו טובים ויכולים להתקרב לבורא עולם. בעזרת השם נזכה להתקרב אליו יתברך, וכולנו לעשות תשובה מאהבה בעזרת השם.